כמה סוחרים פה ומה זה מספר 2? עזוב, זה כולל את אנגר מספר 2, אתה אמרת שכן. אני יכול לחפש איפה שאני רוצה. לא, אתה צריך בשם שיש לך. לא, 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 לא. לא חייב, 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 מה? אמרתי לך לפתוח את המחסן שלך? שתבוא עכשיו ונצלם ואני אקליט אותך. היה כולו, כולו מוקלט, כולו מוקלט. כולו מוקלט. אצל מבדרן, אבו סאבו, אתה? אצל מבדרן. هاي تصل بدرا خليجي هلا سهلة هلا خليت البدران خليه يجي لا ايش في اورخدينين منظر